וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את המטה והקל את העדה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן ממיו והוצאת להם ממים מן הסלע, והשקיטה את העדה ובים. ויקח משה את המטה מלפני אדוני כאשר ציווהו, ויקח משה את הקהל את המטה מלפני אדוני כאשר ציווהו, ויקילו משה ואהרון את הקהל אל פני הסלע, ויאמר להם שמעונם המורים, מן הסלע הזה נוציא לכם מים. וין משה את ידו ויח את הסלע ומתהו המים, ויצאו מים רבים ותשתדה ובירם. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון, ין לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. הם עמי מריבה אשר אהבו בני ישראל את אדוני וקדש בם. וייסו בני ישראל ויחנו ברבות, וייסו מרבות ויחנו ביברים במדבר אשר פני מואב, ממזרח השמש משם נסעו ויחנו בנחזרת, משם נסעו ויחנו מעבר ארנון אשר במדבר היוצא מגבול המורי, כי ארנון גבול מואב, בין מואב ובין המורי. על כן יאמר בספר מלחמות אדוני את והב בסופה ואת הנחלים ארנון, ואשד הנחלים אשר נתן לשבט הר ונשען לגבול מואב, ומשם בערה היא הבאר שאמר אדוני למשה, אסוף את העם ותנה להם מים, אז ישיר ישראל את השירה הזאת על באר נולה, באר חפרו הסתרים קראו הנדיביה במחוקק במשענתם, ובמדבר מתנה וממתנה נחל יל, ומנחל יל במות, ומבמות הגיא אשר ותודה מואב, ראות שר פסגה ונשקפה אבנה ישימון. Amen.
از اینجا کردم اما از اینجا میتونم بکنم. میدونم بد کردم از اینجا. من از اینجا باید بکنم. میدونم از اینجا میتونم. بدن از اینجا شیشی هم خیلی خوب خوندی اما شیشی هم باید بعد از پرکتیس کنی. خیلی خوب. I didn't see it well because it's bad lighting and I have to look really close to it. یکی بابا جون بخونه آجارا. پشتم میشه چرا خوشن کردم سن شما چون هم شما میدونم از شلیشی میخوای؟ برا برا از شلیشی جا کنیر بدن میرم از شلیشی بدن کنیر کارتا بلی کی پرده یودم؟ بایتمت وکر دوتا ایخو ודיברתם מלסל הללים רדם אמו ועושתו לו המים מן הסל וישקיתו את רעדו את ביום וכך משה את המתה מלפני כששורו ויגילו משה ואהרון את הגול בפני הסולה יומר להם, שימו למורים, המין הסל הזה נוציא לכם מויים. יורם משה את ידו, ויח את הסל, ונתיר במויים, וישו מים רבים, ותשו ידו, אירום. ויומר, ויאמר אדוני אל משה ואל אהרן יענו האמנתם בי רק לשני לעיני ישראל לכן לא תביאו את הגול הזה אל הארץ אשר נתתי להם הם אומרים הדיבר אשר יהוה בן ישראל את אדוני ויקדש בו וישראל משה מלכים מראש מקודש אל מלך אדום הוא אמר איכו ישראל אתה יודעת את כל התראה אשר מסותנו וידוע אבותינו מצרים בו מסיב ומצרים יורים רבים ויראו לו מצרים לאבותינו ונשרק לנו ישמע כולנו וישראל מלוך ויוסים מסרועים והנה לנו קודש איר כזה יוליכו נברנו בשיכו לא נעבור בסודק ובכלם ולא נשתה מלבאר דרך המלך נלך לא נתאים נשמור עד שנעבור יוליכו ויאמר לבדום לא תעבור בי אין בארץ אל ירותיך ויאמרו אלו בן ישראל ממסילו נעלה וממך נשתניו אם להיו נתתי מכרום רק אין דבור ברק ביעבורו ויאמר לא תעבור ויסד אמרותו בעם כבד וביעות הזבור ומוהן אדום נתון ישראל עבוד בגורו ועד ישראל ועולוגו נהיה משהו, לא חוב חונה, חוב חונה טוב בלי חילי ועדום חונה רביעי כאן מה, לבבא ג'ון רביעי מה, נהיה מתוך חודה, מה, בשביל איתו נגונה כאן אוקיי. אני גם בואי תאמרים קוני. כן, בואי תאמרים קוני, כי נראה עושה טלפוני. ואני אזיר כסף חזרת נקיס, אין גול קוני שכסף. כן, אני לא אמינה, אתה לא דורס עלו. אין גול קוני שכסף, כן, סתם, תודה נוי. That's what he does. Think of this, nobody else. Just think as loud as you can. אין גול תא נוי, חוז, בואי אני מוכן פוסט את זה. Yeah, next day. אז אני לא תראה, המון מילים הלכו לשיולה, סתם.
just never found it. How much was Well, Barker, he read many years in Mexico, so he has to have a technique. Taking pictures of me having my